שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו לקבוצת הוואטסאפ שלנו וגם האינסטגרם וכל דבר אחר שיש הוא קבוצה שלנו, אתם מוזמנים להצטרף, אנחנו נודה לכם על כך מאוד. אורחנו היום עורך הדין יורם שפטל, הידוע בכינויו שפטל, שלום לך. שלום וברכה, צהריים טובים לך כן, כן. ולצופים ולמאזינים. תודה רבה לך. זה השלב שבו אתה עדיין אדיב. האמת שפייס טו פייס, פרסן טו פרסן, תמיד אתה אדיב לגמרי, חרף השמצות עליך. אבל לפני כל דבר אחר, אני רוצה להזמין אותך ואתכם לפרסומת אחת, בבקשה. יקב גוש עציון. היקב ממוקם בלב נחלת יהודה שנטועה בתוך כרמים. היקב מייצר כמה מעיינות הטובים והמשובחים בארץ. היקב מתאים מאוד לפעילות ליחידים ולקבוצות וחולל סיור בכרמים, טעימות יין וארוחת בוקר ביקב. יקב גוש עציון. להזמנות לחצו כאן מתחת לנגן. אז מה? אם כבר מדברים על הערוץ, אז זה עדיין ממשיך להרתיח אותי העניין שכתוב טוב באנגלית. לפחות תוסיפו עברית, לפחות קצת להקהות את ההתייבנות. הנה קריאתך הושמעה ואף תישאר בתוכנית הזו ואף תשודר, בסדר? ואולי מנהלי הערוץ יקשיבו ואז יעשו זאת. אני על כל פנים את דברי מלונתך אלה אעביר עליהם, הבטחה. טוב, עכשיו שמע. אני רוצה לחלק את הדברים שלנו לשניים, אינני יודע מה יהיה קטן גדול, יש לי ניחוש אבל לא חשוב, את הפינה הקבועה שלנו, שפטל סוגר חשבון, לחלק האחרון של השיחה, ואני רוצה לדבר איתך על יהודי, אבל נאמר, היום בישראל הוא די אנונימי, אתה היטבת להכירו, היית אף עורך דינו כאיש צעיר, אנחנו נחזור לסיפור של היחסים ביניכם, ומה צמח מזה, אני היום רוצה לקחת אותך אחורה בזמן, לימי מלחמת העולם השנייה, בתחום שאתה מכיר לא רע, גם באשר ללנסקי, אבל גם באשר לאחרים, האם יהודי ארצות הברית הפקירו, זו השאלה הגדולה, הפקירו את יהודי השואה. ובואו נתחיל עם מאיר לנסקי ופועלו למען יהודי אירופה. אז ככה, קודם כל ידוע היטב הסיפור של אונייה מלאת יהודים שהגיעה לנמל ניו יורק, לדעתי או ימים ספורים לפני פרוץ המלחמה או ימים ספורים לאחריה, והשלטונות המרושעים והמנובלים של ארצות הברית סרבו לאפשר ולו ליהודי אחד לרדת מהאונייה ולהישאר בארצות הברית. ואז לנסקי עקב קשריו עם הרודן דאז של קובה, בטיסטה, שהוא טיפח אותו מדרגת רף סמל להפיכתו לדיקטטור של קובה, שקסטרו לאחר כ-20 שנה סילק אותו מהשלטון, אז הוא שכנע בנקל את בטיסטה שיקלוט את האונייה על כל נוסעיה ויאפשר להם לרדת לחוף מבטחים וגם להישאר שמה. ובכך הם ניצלו מגירוש לגרמניה, ומשם בשלב יותר מאוחר הישר לאושוויץ. וצריך לומר על מאיר לנסקי לתועלת אלה שלא זוכרים או לא מכירים אותו, שהוא היה במעמד אילי, ממש חבורת האילית של המאפיה בארצות הברית, נכון? והוא היה הגזבר של המאפיה בניו יורק. לנסקי, אחד הכינויים שלו היה Chairman of the Board, יושב ראש חבר המנהלים, ואיזה חבר מנהלים? The Syndicate of the Organized Crimes Organizations in the United States. סינדיקט ארגוני הפשע בארצות הברית, הוא היה תמיד היושב ראש, זה אחד הכינויים שלו, אבל הכינוי הכי ידוע שלו, גם באנגלית וגם ביידיש, היא קליינה גרויסה מנץ'. קליינה משום שהיה איש די נמוך, נכון? הוא לא היה איש גבוה. נמוך לגמרי, הוא אפילו יותר נמוך ממני. טוב, טוב, אתה לא כך נמוך, תפסיק למכור לוקשים פה. ועכשיו אני רוצה לעבור איתך למבט הכולל. אחר כך אני רוצה אחזור לעניין של לנסקי. בוא נלך למבט הכולל, יהודי ארצות הברית ויהודי השואה. תראה, קודם כל צריך להפנות זרקור לעיתון מהאנטישמים ביותר בעולם, אפילו שהוא עיתון יהודי,
אולי הכי יהודי בעולם, והכוונה לניו יורק טיימס המשוקץ, ולמייסדיו משפחות אדולף, תרתי משמע, הוא לא החליף את השם, גם כשהיטלר עלה לשלטון, אדולף אוקס ומשפחת זולצברגר, הר מלח. הם באופן שיטתי שמו את כל הידיעות על רצח עשרות, מאות ומיליונים של יהודים בשואה בין עמוד 7 לעמוד 15 בעיתון. בין עמוד 7 לעמוד 15 בעיתון. עכשיו, לעומת זאת, כאשר כוחות צהל היום בפשיטה על מחבלים, הורגים כמה מהם, זה כותרת מזעזעת בניו יורק טיימס, פלסטינים נהרגו בגדה המערבית. זה השתקת השואה. הניו יורק טיימס השתיק את השואה, בכוונת מכוון. עכשיו, למה? שפטל, למה? למה? כי הוא שנא את האוסט יודן. אתה יודע, העורך הראשון שלו, אדולף אוקס, נתן הוראה. הוא הזדעזע כשבעשור האחרון של המאה ה-19, והראשון והשני של המאה ה-20, נחילים במרכאות של יהודים, ממזרח אירופה. לבושים עם קפוטה, עם שטריימל, עם תלית בחוץ, ציציות בחוץ, הוא פשוט הזדעזע מזה, ונתן הוראה לעולם לא לפרסם צילום של יהודי חרדי, אלא רק את הראש. את הראש הוא עוד היה מסוגל, את הפאות הוא איכשהו היה מוכן להכיל, אבל לא למטה מזה. לא למטה מזה. יוסל רוזנברג, כשמת, הוא מת כאן בארץ, אבל התכוונת, הוא היה חזק התכוונת שבא. התכוונת ליוסל רוזנבלט. רוזנבלט, סליחה, יוסל רוזנבלט, איך התבלבלתי? שמת בים המלח. כשמת בקיץ סטף רש צדי גימל, פה בארץ ישראל, הוא בא לתת קונצרט עם חינם. והוא היה יהודי חרדי לחלוטין. רק פניו פורסמו ביום שבו נודע על מותו, וכן ביום הלווייתו. רק את הפנים, בשום פנים ואופן לא יותר מזה. יוסל רוזנבלט מכר 2 מיליון תקליטים של חזנות בימי חייו, 2 מיליון. והוא זכה רק לפניו שיפורסמו בניו יורק טיימס. זה פנאטים, הם שנו את האוסט יודן. זה אחד. שתיים, הם אמרו גם כן, היהודונים העלובים והבזויים האלה, הרפורמים, הם אמרו את הדבר הבא, אסור בשום אופן, כי ממילא הגויים כבר אמרו את זה, מסע שלם נגד כניסת ארצות הברית למלחמה, מהרגע שהחלה, עד שלמעשה נכפתה עליה הכניסה למלחמה, הן בהתקפה של יפן, והן בזה, ארצות הברית לא הכריזה מלחמה על גרמניה הנאצית, אלא אחרי שגרמניה הנאצית הכריזה מלחמה על ארצות הברית. ואנטישמים פנאטים אמרו כל הזמן שזה אינטרס יהודי שאמריקה תיכנס למלחמה. והיהודונים הבזויים, הרפורמים, אימצו עד הסוף את העניין הזה, ואמרו אסור בשום פנים ואופן שהמלחמה של אמריקה בגרמניה הנאצית תצטייר כמלחמה יהודית. איך היא תצטייר כמלחמה יהודית? אם יפציץ את המחנות. אם יפציץ את המחנות. ככה היא תצטייר כמלחמה יהודית, בני הבליעל. והם רדפו עד חורמה את משלחת האצ"ל בארצות הברית, שפעלה גדולות ונצורות להחדיר את תודעת השואה בזמן אמת, וללחוץ על הפצצת המחנות. ומי תקף אותם מבוקר עד ערב ללא הרף? המנובלים הרפורמים והנהגת סטיפן וייס. סטיפן וייס הוא אחד היהודים הכי בזויים בתולדות העם היהודי. אחד היהודים הכי בזויים בתולדות העם היהודי. למה? הוא היה היועץ לענייני יהודים של הפנאט האנטישמי רוזנפלד. ככה האנטישמים קראו לו דרך אגב באמריקה, לא רוזוולט אלא רוזנפלד, לרבות דאגלוס מקארתר.
בחוג הפנימי שלו התייחסו לרוזוולט רק כרוזנפלד. למה? כי הם לא היו מבסוטים מהמשאבים שהאמריקאים מקציבים למלחמה באירופה על חשבון המלחמה שניהל דאגלס מקארתור נגד היפנים במזרח הרחוק. אז הוא היה בחוג הפנימי שלו רק רוזנפלד. אז הפנת האנטישמי הזה, הרוזוולט הזה, במכונה רוזנפלד על ידי האנטישמים, אמר שהוא לא מוכן לסכן טייס אחד אמריקאי בהפצצה על מחנות ההשמדה. טייס אחד, הוא לא מוכן לסכן, הבן בליעל הזה. ואז היה צריך סטיפן וייז, אלמלא היה יהודון בזוי שפל, יהודון בזוי ושפל, אלמלא היה כזה, היה צריך לקום, להתפטר מהמשרה שלו, ולהוקיע את רוזוולט בלשון הכי חריפה, הכי תקיפה שאפשר רק לעלות על הדעת. ויש ספר שלם שמתאר את הבגידה הנוראה של הנהגת יהדות ארצות הברית באחיהם, באירופה, הנשחטים יום יום כמה אלפים, וזה הספר של בן הכט. בן הכט, כן. שגם הוא, הוא כמובן יד ביד עם משלחת האצל בארצות הברית, ושים לב, משלחת האצל. לא הייתה שום משלחת, לא של ההגנה, לא של הפלמ"ח, לא של הסוכנות, לא שום דבר, שפעלה להביא את תודעת השואה בזמן אמת לציבור האמריקאי, כדי ללחוץ על הממשל להפציץ את המחנות. ומי שעמד בכל הכוח נגד זה, זה הזוהמה הרפורמית. הזוהמה הרפורמית, שאז גם הייתה אנטי-ציונית קיצונית. אנטי-ציונית קיצונית. ובראש ובראשונה, פה היה להם שליח, ראש דיקן האוניברסיטה העברית, מגנס, שעזב את האוניברסיטה בראשית, סליחה, בתשח, לא בראשית, תשח, ללכת לארצות הברית, להשפיע על הממשל שיחזור בו מההסכמה שלו להקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. ומת שמה הנבל, ימח שמו וזכרו, מת שמה. אוקיי. שפטל, שמע, בוא נחזור ללנסקי. עשית סקירה, בסדר. אני רוצה לחזור, ואני בהזדמנות להתווכח איתך, נעשה את זה לא היום, יען, כי זמננו עוזל. לא עם כל הדברים אני מסכים לך, חלקם נכון, אבל חלקם אני סבור, לא שלא נכון, שאני לא מסכים איתך. שמע, אני רוצה לחזור ללנסקי. אתה תיארת יהודי שאם גוי היה עושה את המעשה שהוא עשה, לו גוי היה עושה את המעשה שלנסקי עשה, הוא היה מקבל אותות כבוד וגבורה מהמדינה הזו שלנו, ממוסד יד ושם, היה מוכרז כחסיד אומות העולם, הוא הציל אונייה מלאת יהודים, אני יודע שהוא הציל עוד יהודים. אבל פה, הנה הסיפור המפורסם עם האונייה, אכן אתה ציינת את זה. כמובן היה מהתורמים הגדולים ביותר למשלחת האצל בארצות הברית, בעניין הזה שאנחנו מדברים עליו, שדיברנו עליו לפני רגע. אז זה והיא הנותנת, אני רוצה לעמוד על העוול הנורא שהמדינה עשתה, לא הכירה בו, לא הכירה במעשיו, לא הכירה בעזרתו, לא הכירה בעדתו את הציונות, ולאחר מכן הוא נוטל חלק, תקן אותי אם אני מגזים פה משהו, חלק ענק, בגלל שהוא שלט יחד עם, עם המאפיה או האיטלקית או האירית בנמלים, אז הוא מצליח לבריח מארצות הברית כמויות אדירות של נשק. האם אני צודק, טועה? זה נכון לגמרי, אבל השיעור שבעיסה, לנסקי, ארגן, תרם בעצמו סדר גודל של כרבע עד שליש מעלות האונייה על תלנה, שוב, לא הנשק, לא הנשק, הנשק היה כולו תרומה של ממשלת צרפת לאות הערכה, שלא לומר הערצה, לארגון הצבאי הלאומי ומפקדו. אבל האונייה עצמה גם כן היה צריך לקנות אותה. ובעניין הזה לנסקי מכספו תרם לפחות רבע, וסייע לארגן עוד חלק ניכר מאוד מהסכום שמימן את האונייה על תלנה. התיירייד, האמס דיקר תיירייד, אין מילה אחרת
ובכל זאת פטיות. מדינת ישראל גם התנקרה אליו, ולימים גם גרשה אותו. על זה, על זה, תראה, אני הייתי בדיון המחפיר, שנועל אישית על ידי פרקליט המדינה דאז, גבריאל בח. אם אני יכול לקום לרגע ולהביא כמה תמונות עם לנסקי כולל יחד איתי, רק שנייה. ובכן, גבירותיי ורבותיי, אחד גבריאל בח, מבחירי בחירי בחירי המשפטנים בארץ, גם פרופסור ולימים גם שופט עליון, וצריך לומר יקק, כלומר, במידה מרובה גם הוא פליט מגרמניה, הוריו עלו בשלב הרבה יותר מוקדם. אני רק בינתיים סיפרתי כמעט על גבריאל בח, תמשיך. אז ככה, בטיעון הזה נאמר בין השאר כך, לנסקי, תראה את התמונה, שפטל, שפטל, תראה את התמונה, אני סקרן, תראה לי תמונה. רגע, שנייה, הנה, אני כבר מראה, אני מקדים ואומר, לנסקי הוא חבר יקר ושותף פלילי ידוע של הדמות האיומה והנורא שנקראת וינסנט אלו, שידוע בכינויו ג'ימי בלו אייס. עכשיו, הנה תמונה, התמונה הזאת היא בלילה, מיד לאחר מכן, שהקרינו את הסדרה יומני הגנגסטרים, גנגסטרס קרוניקלס, שהכוכב הראשי בה היה מאיר לנסקי, שהוא פה. לא, רגע, הנה, הנה, בצד הזה, יש, אני מתבלבל בצדדים. זה לא חשוב. שזה, אוקיי. זה שעומד עם ה... וג'ימי בלו אייס, זה זה. זה ג'ימי בלו אייס. זה ג'ימי בלו אייס, ופה אתם רואים בצד את שפטל הקטן. ועל ידי זה אשתו של לנסקי, תלמה, שהוא היה קורא לה, מיינקליינר ומייני שקלפתם. כלומר, קלפתם, הרי אם אתה תרגם קלפתם לכלב, כלבה, זה, אני מצטער, זה לא זה, אלא מיינקליינר, הקל בתא הקטנה שלי, הרומנית, נקרא לזה ככה. לא, קלפתה, קלפתה. קלפתה זה קלפתה, לכן תראי. זה לא הכוונה לקלבה. קל בתא, אם אתה רוצה, שפטל, אם אתה רוצה לתרגם קלפתה, קל בתא. אבל עזוב את זה עכשיו. זה נכון, אבל זה לא הפירוש התכני. נכון. זה הפירוש המילולי, אבל לא התכני. אי אפשר לתרגם, הלאה. אז גבריאל בח אומר, עצם ההיכרות של לנסקי עם ג'ימי בלו אייז, זה כבר מהווה סכנה לציבור אם הוא יהיה כאן. אחד, שתיים, והגרוע מכל, הוא סיפר את הסיפור הצבוע להחריד הבא. ללנסקי היה קזינו שניהל אימורים לא חוקיים בדייט קאונטי במיאמי. ולנסקי היה כל כך מושחת, היום ונורא, שלא אחר מאשר השריף של דייט קאונטי, היה שולח כל יום שוטרים ללוות את הכספת של הקזינו הבלתי חוקי הזה, לבנק להפקיד את התמורה היומית. כך צריך, כן. עכשיו תראו, ואנחנו נכניס בן אדם כזה לארץ, ניתן לו אזרחות, אלא מה, יש צד שני לקזינו הזה. זה אותו קזינו שקמה המדינה כמה ימים אחר כך, אומר בן גוריון לגולדה, את נוסעת עכשיו לאמריקה, את מביאה משם 50 מיליון דולר, אם את לא חוזרת עם 50 מיליון דולר, אין לך לאן לחזור. האירוע של השנור הראשון במסע הזה, היה בקזינו הזה של לנסקי, בדייט קאונטי, ובו הוא ועוד אנשים כמותו, יהודים כולם, תרמו, אנחנו בתשח, 2 מיליון דולר. 2 מיליון דולר. איזה 50 איש, לא יותר. 2 מיליון דולר. אז בגלל הקזינו הזה, ללנסקי אסור שכף רגלו תדרוך בארץ. מה, הייתי ילד... אבל זה הכל... זה הכל לכאורה, הסיבה האמיתית, וזה אמר לי בור. זה אמר לי בור.
בורג היה אבא שהיה שר הפנים. יוסף בורג היה שר הפנים כשהוא גורש, והיה שר הפנים שהסכים לקבל אותו חזרה. 10 שנים אחר כך, 9 שנים אחר כך. הוא אמר לי, לנסקי סולק מפה בגלל דבר אחד, על אלנה. זה הסיפור, על אלנה. אתה מאמין בזה? ב-100%. טוב, אני אומר לך דבר אחד, בעיניי... כשהמדינה היה נראה, אני זוכר את הדברים האלה, אני הייתי פה חי, לא בן 3, שהייתה תחושה שהמדינה הולכת לאבדון בתקופת ההמתנה לפני מלחמת הגאולה 6 הימים. דובר על ממשלת אחדות. גולדה מאיר הייתה אז מזכירת מפאי. מה היא אמרה? אנחנו לא צריכים שותפים לניצחון. זהו, זה גולדה מאיר. טוב, על גולדה מאיר במילה אין לי הרבה דברים טובים לומר, אבל... אני דרך אגב מאוד אוהב אותה עם הכל, למה? זה תענוג שבראש מדינה יהודית עמדה האמסדיקר יידיש אמם. בסדר, אוקיי. ואני לא יכול לסלוח לה את אשמתה הכבדה בעניין מלחמת יום הכיפורים, שעוד רגע יפלו עלינו הרבה זיכרונות, כבר התחלתי להתעסק עם זה. אם תרצה אפשר להתייחס באחת מהשיחות שלנו למלחמת יום הכיפורים ומחשבותיך. דרך אגב, אני ראייתי לפני... הפעם שנייה אתה. הייתי באמצע המשפט, כבדי נינה כמו שאני מכבד אותך. שמע, הגענו להסכם סוף סוף. אמרתי שבקרוב נמשיך, כבר התחלתי לעסוק במלחמת יום הכיפורים. היה ותרצה להתייחס לפן מפניה של המלחמה הארורה והאיומה ההיא, בבקשה אתה מוזמן. עכשיו תאמר את דברך לאומה. כן, מה רצית להוסיף? רציתי לומר שאני ראיינתי בערך לפני איזה 8 שנים, ב-103, את יאנוש על מלחמת יום הכיפורים, ודעתי היא כדעתו, שזה הניצחון הצבאי הכי גדול והכי מפואר של צבא הגנה לישראל. הרבה יותר מאשר מלחמת ששת הימים, כי הגדולה בניצחון היא כאשר אתה בהתחלת אותה מלחמה נתפס עם המכנסיים למטה, היכולת להתאושש ולהביס את האויב חרב זאת, עושה את הניצחון ביום כיפור לגדול יותר מאשר בששת הימים. והכל דרך אגב תוך 17 יום. אז אנחנו, אני אשמח מאוד אם תצטרף לאלה שיתראינו על המלחמה ההיא, אם תרצה בשמחה רבה. שפטל, שמע, אומרים לי באוזנית, נותרו לך 3 דקות. האם אתה רוצה את הפינה, שפטל סוגר חשבון, לעשות היום קצרה ביותר? בא לך? או שאתה, ומה החלופה? והחלופה שהיום לא נעשה את הפינה הזאת. הבנתי, אוקיי, בסדר, אז אני אעשה אותה, והיא הפעם כמובן מכוונת לעלובי החיים והנפש, מספר ח"כים נמושות, אסקופות נדרסות, שאסור בשום פנים ואופן שאחד מהם אפילו יהיה חבר בכנסת הבאה. ואם היה אפשר לסלק אותה מהכנסת הזאת, אז זה היה ברכה. שפתאום באים ואומרים, מי הם בכלל? הרי אף אחד מהם לא יכול לקבל יותר מ0.25% תמיכה בציבור, אם הוא רץ בעצמו. וכשאני אומר 0.25%, אני מאוד מחמיא, באמת, אני מגזים בטירוף. כן? והם פתאום באים ואומרים לי, אנחנו לא ניתן יד להמשך, אלא אם כן זה יהיה בהסכמה. כלומר, ח"כים מהליכוד נותנים לנופיה העבריינית המושחתת שלא נמצאת היום במעצר רק בגלל שחיתות עוד יותר גדולה של הפוקדת הממשלתית, הם באים ונותנים לכנופיה הזאת וטו, כי הרי לעולם לא תהיה הסכמה. זה הרי ברור, לא תהיה הסכמה. חד וחלק. לא תהיה הסכמה. למה לא תהיה הסכמה? כי הנגדה, אופוזיציה בלעז, ובית המשפט העליון, חד הם מה? בית המשפט העליון, כזכור,
רק אידיוט יגיד שזה בית משפט פוליטי. לא! הוא גוף פוליטי הפועל בשדה המשפט. לא סתם גוף פוליטי. גוף פוליטי שמאלני מובהק, בתר יהודי ובתר ציוני. וזה בדיוק הנגדה שלנו. בתר יהודית ובתר ציונית. ולכן כל אחד הוא תף פי של השני. ולכן לעולם לא תהיה הסכמה, לעולם. אין אפשרות כזו. כלומר, באים ח"כים מהליכוד ואומרים, אנחנו נותנים את המפתחות להמשך ההתקדמות של הרפורמה בידיים של אלה שלא רוצים לשמוע עליה. ובכך הם הוכיחו, א', להגיד עליהם שהם טיפשים, זה מחמאה אדירה. הם צריכים לעבור שיפור ושדרוג אדיר כדי להגיע לרמה של טיפש. ושנית, הם גם יורקים על למעלה ממיליון בוחרי הליכוד, שאם היה להם צל צילו של ספק שזה מה שהם יעשו עם השליחות שהם קיבלו, לעולם הם לא היו היום בכנסת. ידידי, חברי, ראי, יורם שפטל, עורך הדין יורם שפטל, תודה רבה לך. הנה, נעשינו פינון לך. אגב, ברגע שהתחלת לדבר, אני מבקש שתאמין לי, אל תאמין לי בדרך כלל, אבל הפעם תאמין לי, אני ידעתי בדיוק על מי אתה הולך לדבר. זה היה, לי זה היה ברור לגמרי. זהו. בסדר גמור, על הכיפה. טוב, יורם, תודה רבה לך. אני שקוף לגמרי. לא, לא, לא. את זה עליך עוד לא אמרו, אני לא מכיר אף איש שאמר את זה עליך. לא, אני מתכוון במובן של שקיפות. של שקיפות. אוקיי, בסדר. הדבר היה ברור. טוב. יורם ידידי, תודה רבה לך, נהניתי מאוד מהשיחה של היום, על גלגוליה השונים, ואנחנו נחזור ונעסוק ביהודי הזה, ובפרשת לנסקי, ואיך בכלל אתה הכרת אותו והוא הגיע אליך, וננסה לעשות עמו קצת סדר היסטורי. וגם עוד תמונה משותפת. כן. בבית של לנסקי, קונדומיניום יוצא מן הכלל, זה לנסקי, אני באמצע, ועל ידו, מיילה קליינר ומייני שקלפתם. אוי יורם, אוי יורם. טוב, זה הרפתקאות חייך. אנחנו בשיחתנו הבאה מתחילים הסיפורים, אתה ולנסקי, זה סיפורים פנטסטיים, ונצייר קצת את דמותו. אני רק רוצה לחזור ולומר לכם, גבירותיי ורבותיי, אדם שהלך באמצע ימי המלחמה, בלי לסכן את עצמו, זה לא חשוב, אבל היה אכפת לו מעונייה מלאת יהודים, בחספו הוא, אחרי שלא הכניסו אותם לארצות הברית, והציל אותם, הנה האיש, והציל אותם דרך השותף שלו, האיש שגידל אדון בטיסטה, באי שמה, אני רוצה להגיד לכם, זה נפלא, ומגיע לו פרס ישראל, והכל פנים גיבור ישראל, והכל פנים אדם שכמו גויים שהיו מצילים יהודים, היו עושים לו כבוד גדול מאוד, גם האיש הזה, זהו זה. גבירותיי ורבותיי, אני בטוח שאתה מסכים איתי יורם, נכון? וגם. טוב. יופי. שים לב, עוד פעם אנחנו מסכימים. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, אני מודה ליורם שפטל, חן חן, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.